וולפסון, שלום, במה אפשר לעזור? דוקטור לוי, להגיע בבקשה לטיפול נמרץ. דוקטור לוי לטיפול נמרץ. דחוף, תקראו לרופא. דחוף. החולים שמגיעים אלינו ליחידה, רובם מחוברים למכונות הנשמה, מחוסרי הכרה. צוות שעבר התמחות בטיפול נמרץ נותן להם את הטיפול המקצועי בשילוב עם הטכנולוגיות מתקדמות של המכשור שיש לנו. הצוות משתמש בכל האמצעים האפשריים על מנת לסייע לחולים להבריא. היחידה מתוכננת לטפל ב4 עד 6 חולים. בפועל אנחנו מטפלים ב10 עד 12 חולים. אנחנו עובדים בתנאי צפיפות מאוד מאוד גדולים, ולכן כל הצוות הרפואי אנחנו מאוד מאוד מתלהבים מהיחידה החדשה שהולכת להיבנות, ובעצם אנחנו אמורים לעבור ליחידה החדשה בחודש-חודשיים הקרובים. צלצלנו לדוקטור אשרוב להודיע לו שהורכשתי ואני בדרך לבית חולים. בית חולים וולפסון נתן לי טיפול במיון וגם בטיפול נמרץ. אני רוצה להודות למחלקת המיון, אני רוצה להודות גם למחלקת הטיפול הנמרץ. אנחנו בצוות דואגים גם לגוף של החולה וגם לנפש. אנחנו נותנים מענה למשפחות, מדברים איתם, מעודדים אותם ונותנים להם את התחושה שהם באמת בידיים טובות. אבא חלה בדלקת ריאות מאוד קשה והושפז בבית חולים וולפסון. במשך 7 שבועות הוא שהה במחלקת טיפול נמרץ והיה במצב מאוד מאוד קשה, אבל הצוות היה מסור בצורה בלתי רגילה, לא איבדו תקווה לרגע, חיזקו אותנו לאורך כל הדרך והיינו בטוחים שהוא מקבל את הטיפול הטוב ביותר האפשרי במצבו. ואנחנו כאן כדי להגיד תודה לכל מי שנגע בנו ולמחלקה במיוחד על הטיפול המסור והיחס האנושי שאין לו תחליף. מרכז הרפואי וולפסון חרת על דגלו לשים את המטופל במרכז וסביבו את המשפחה וסביבו כמובן את הקהילה. מתוך מקצועיות והתחשבות בצרכים המיוחדים שיש לכל אחד מהחולים המגיעים אלינו. אנחנו גם שמים דגש על מצוינות ועל מרכזי מצוינות. היכולת שלנו גם לבצע, גם לתת שירות רפואי מקצועי, אבל אנושי, זה מה שמייחד אותנו לעומת כל בתי החולים במדינת ישראל. בית חולים וולפסון זה אנחנו, ואנחנו זה בית חולים וולפסון. הבית חולים הזה נותן שירות לתושבי בת ים, חולון, הילדים שלנו נולדים שם, ההורים שלנו מטופלים שם, יום אחד גם אנחנו נגיע לשם. חשוב לנו לחבק את בית החולים, לחזק אותו, יש לנו שיתוף פעולה מצוין איתו. אני מבקש מכל האנשים שיתרמו, יחבקו ויהיו חלק מהקהילה הגדולה הזאת שנקראת בת ים, ובת ים מחבקת את וולפסון. תודה לבית חולים וולפסון שהחזירו אותי לחיים. אחד מהדברים שכל פעם ככה מרגשים אותנו מחדש זה לתת להם את הטיפול ולחזור לראות אותם עומדים על הרגליים וחוזרים למשפחות שלהם.